אם אנחנו כבר פה, אספר לכם, כיוון שאנחנו לא רק הולכים לצאת ראשונים בקורונה, בדרכון הירוק הפנטסטי הזה, שאני מקווה שכולם ילכו להתחסן, 570,000 תלכו להתחסן, אבל הולך להיות משהו נוסף. אני כבר מנהל משא ומתן עם ראשי פייזר ומודרנה על עשרות מיליוני חיסונים נוספים. כי ייתכן שנצטרך את הזריקה הזאת כל שנה. אני רואה קדימה. הם אמרו לי שאני הייתי פחות או יותר הראשון שמדבר איתם, לא רק מקדים לדבר איתם, אלא מקדים לדבר איתם על ההמשך. ואני רוצה שנהיה במצב שכל אזרחי המדינה, בלי יוצא מתי, כולם, באמת, שמאל, ימין, ערבים, יהודים, מה שאתם רוצים. אני רוצה שהם גם יצאו להתחסן, ואני גם רוצה יהיה להם את החיסונים בהמשך. ואני מדבר כרגע עם מנכ"ל פייזר ומנכ"ל מודרנה על הקמת 2 מפעלים במדינת ישראל, שיהפכו אותנו למרכז עולמי במאבק בקורונה. מרכז אחד שימלא את הפלקונים הקטנים האלה, לא רק לנו, בכל העולם, זה עם מודרנה, ועם פייזר ללכת להקים כאן מחקר ופיתוח וייצור, לא רק לנו, בכל העולם, לנגיפים הבאים. אני חושב שמה שאנחנו עושים פה זה דבר אדיר, אבל עדיין אני מבקש מהאנשים. אנחנו יוצאים מזה, אבל ביחד, אני מבקש מה-570,000, זה הכל תלוי בכם. את מכירה מישהו בין גיל 50 שלא התחסן?